חשבתם שכל הטילים אותו דבר? תחשבו שוב. הכירו את דלילה, משנה המשחק בעולם הלחימה המודרני. הטיל דלילה, שפותח בישראל, הוא פלא של טכנולוגיה ודיוק. במקור הוא תוכנן כפתיון, אבל התפתח לטיל משוטט, והוכיח את עצמו לראשונה במלחמת לבנון השנייה. עם טווח של 250 קילומטרים ומהירות של עד 0.85 דלילה היא גם מהירה וגם חמקנית. הדיוק שלה? מדהים, רדיוס פגיעה של מטר אחד בלבד. ועם ראש נפץ במשקל של בין 30 ל-400 קילוגרם, יש לה עוצמה רצינית. מה שמייחד את דלילה זה היכולת שלה לשוטט. היא יכולה לרחף באוויר, לאשר מטרות ולמזער נזקים סביבתיים. דלילה ניתנת לשיגור ממגוון פלטפורמות, החל ממטוסים ומסוקים ועד מסגרים קרקעיים ואוניות. לא משנה אם המטרה היא אחת או בתנועה, יום או לילה, בכל מזג אוויר, הגמישות המבצעית של דלילה היא חסרת תקדים. בנוסף, עם שליטה בזמן אמת, המפעילים יכולים לבחור מטרות או לבטל משימות, מה שמבטיח דיוק ובטיחות. בעולם הטילים המסורתיים, דלילה בולטת עם יכולות התקיפה החוזרת שלה והטכנולוגיה המתקדמת. דלילה היא לא סתם טיל, היא מהפכה בחדשנות צבאית.